שלום לכולם, תודה שבאתם. אז המהות של היום הזה, חוץ מזה שאני תמיד מחפש עוד סיבה לעשות מפגש, היו מספר אירועים בעולם הדוטנטי, היה כנס ריקונקט 2017 והיו עוד כל מיני הכרזות שיצאו, אז חשבנו שאולי כדאי לעשות איזשהו מפגש ולהביא את הדברים החדשים. בתוכנית המקורית הייתה אמורה להיות הרצאה של זאמרים בסוף היום. מסיבות שלא תלויות בנו, אריאל לא יכל בסוף להגיע, אבל יש לנו תחליף הרבה יותר מראוי, שאלון פליס יעשה הרצאה על Advanced Debugging Techniques. אני אעשה עכשיו איזושהי סקירה על כל ההכרזות וכל מיני דברים מעניינים שקרו. אחרי זה עמי סינקון יעשה לנו הרצאה על AI ואיך לעשות בוטים בעולם הדוטנט. אני תמיר דרשר, חברת פוטווליו. הדרך הכי טובה ליצור איתי קשר אם יש לכם שאלות, הצעות או משהו, זה באמצעות טוויטר, זה הטוויטר הנדל שלי. ובואו נתחיל. אז מה שנדבר היום זה, היו הרבה הכרזות, אני אספתי ככה את המיטב, לפי דעתי, נדבר על החידושים בעולם שלנו של מפתחים וקצת בעולם הדבופס, דברים מעניינים שקרו. עוד כמה דברים שקשורים לטולים ולהכרזות נוספות שהן אולי קצת יותר בלבל של ענן ודאטה. ונקנח בפיצ'רים החדשים שמדברים עליהם ל-C# 7.2 וב-C# 8, ומשם נמשיך. אז מה חדש לנו מפתחי האפליקציות ולדבופס? דבר ראשון, די חדש, יצא Visual Studio פריוויו חדש, גרסה 15.6 פריוויו 1.1. יש כל מיני חידושים מבחינת פונקציונליות של Visual Studio עצמו, כל מיני פיקסים ושיפורים בעולם של זאמרים. מה שחשוב לי להראות, למי שלא מכיר, כשאתם רוצים להתקין פריוויו אדישנס, זה לא מחליף את ה-Visual Studio שלכם, ואתם בעצם מתקינים גרסה נוספת. ככה זה נראה אם אתם בעצם עושים את ההתקנה של הפריוויו. גם הגרסה הרגילה היא פריוויו, כל יומיים עדכון. אז עדכונים זה גם יכול להיות טוב, אבל הפריוויו אדישן זה עוד פחות יציב, וכולל עוד כל מיני דברים שהם ניסיוניים. אבל אם רוצים להתעסק בכל הדברים החדשים, אז צריך לעבוד עם הגרסה הזאת. אוקיי, מעבר לזה, מייקרוסופט הכריזה על איזושהי אפליקציה וובית חדשה, זה נקרא App Center. מי שעושה אפליקציות מובייל יכול בעצם להירשם, וזה בחינם, לקבל גם שעות בחינם, וזה בעצם מרכז את כל העבודה מבחינת הניהול פיתוח, deployment, מעקב אחרי האפליקציית מובייל שלכם. הם בעצם חברו כבר לפני כמה זמן עם חברת אוקיהאב, ועכשיו בעצם שילבו את הדברים ביחד. בגדול אתם יכולים להירשם ולייצר את הבילדים שלכם של האפליקציה, לעשות הפצה, כולל הפצה לבטא טסטרס בצורה אוטומטית, ולעשות אוסף של טסטים על דיווייסים שהם דיווייסים אמיתיים שרצים בקלאוד, ולהשיג סקייל על כל הסוגי מכשירים שיש לכם, לקבל מעקב על כל הקריסות שקורות בשטח ולהריץ אנליטיקות, ולשלוח push notifications למובייל דיווייסס לפי כל מיני פיתורים שונים שאתם רוצים, הכל באותו מקום. זה תומך פחות או יותר בכל הפלטפורמות ובכל הגרסאות שתרצו של המובייל אפליקיישנס, וזה בחינם, לפחות בכמות שעות מסוימת, אז ככה שזה משהו ששווה לבדוק אם אתם מתעסקים במובייל. דבר נוסף שלדעתי הוא מאוד מאוד מעניין, אני עובד כיועץ, יוצא הרבה פעמים שלקוח מתקשר אליי, אומר שיש לו איזושהי בעיה, ואז צריך למצוא את הדרך שהוא ישתף לי בעצם את מה שהוא כרגע רואה, ואני אנסה לעזור לו. הרבה פעמים אנחנו עושים RDP או TeamViewer או דברים כאלה. אז אחד הדברים החדשים שמייקרוסופט הכריזה, זה נקרא Live Share, בעצם מאפשר לחלוק את הסשן בתוך ה-Visual Studio, גם בזמן הקידוד, גם בזמן הדיבאגינג, וכל דבר שהצד השני עושה, ה-Visual Studio שלו משתקף בראשון, כולל לראות ולנוע בתוך הקוד, כולל לעשות ממש צביעה בכל המשתנים ובכל ה-call stacks,
גם אם אין לכם את החבילת קוד או את כל הדברים הספציפיים שאותו בן אדם בצד השני שמשתמש ומדבק, גם אם הוא ילתי משהו שלכם אין, עדיין תוכלו לעשות את זה. יש לי כאן איזשהו דמו קטן, זה עדיין לא יצא בצורה שאפשר להשתמש, אז כרגע אני צריך להסתפק עדיין בסרטון. אבל זה מאוד מאוד מעניין. אז זו דוגמה, אפשר לעשות את זה גם בוויז'ואל סטודיו קוד וגם בוויז'ואל סטודיו הרגיל. יש כאן איזשהו כפתור של share, שברגע שלוחצים עליו זה מתחבר למשהו בענן ויוצר את הסשן, ונותן לנו איזשהו לינק שתכף יופיע פה למעלה. ואת הלינק הזה אני יכול עכשיו לתת לכל מישהו שיש לו גם כן ויז'ואל סטודיו, גם אם זה קוד וגם אם זה ויז'ואל סטודיו במלא. הצד השני יכול להיכנס לוויז'ואל סטודיו שלו, ובעצם להצטרף לאותו סשן. הנה זה עכשיו מישהו בצד השני שיפתח את הוויז'ואל סטודיו שלו. ואז בתוך הוויז'ואל סטודיו נצטרף אופציה תחת הפייל של לעשות collaboration session. ברגע שמצטרפים לזה, בעצם יפתח פה איזשהו ויז'ואל סטודיו מלא, שמראה את כל מה שיש בצד השני. כל הקבצים שאתם רואים פה זה לא קבצים שנמצאים פה לקרני, זה מה שנמצא בצד שיש לו את הבעיה. אפשר לנוע בהם ולסרוק, אפשר לעשות edit וכל מה שרוצים. וכמובן, אם רוצים עכשיו, אפשר להתחיל את הדיבאג. כל פעולה שהצד, אחד מהצדים עושה, משתקפת מיידית, וגם כל שינוי שעושים, אז הוא משתקף בצורה מיידית. ואפשר בצורה כזאת לתחקר ולהריץ את הקוד, בלי שצריך להגיד לצד השני, טוב, עכשיו תלחץ על זה או תעשה משהו כזה או אחר. ואפילו כשרוצים אפשר להיכנס לתוך הכל סטאק ולכל ה-debugging windows ולעשות את כל השינויים גם ב-level היותר עמוק של המערכת. כך שזה משהו שיכול להיות מאוד מאוד מעניין. עוד לא ברור, הם עוד לא חשפו איך הדבר הזה יתומחר, אם אני אשלם על סשן, מה אני צריך כדי להשתמש בזה מבחינת עלויות. וגם מה המגבלות של זה מבחינת רשת ודברים כאלה. מה קורה עם כל סרטון של מתקדמות? אני לא יודע, אני לא התחלתי להריץ את זה, זה לא משהו שנתאים עדיין גישה. אם כן, זאת אומרת, אני מניח שאם זה משהו שוויז'ואל סטודיו מבחינת remote debugging היה מאפשר לך, אני מניח שזה יאפשר באותה צורה, זה רק הנחה. כי מה שקרה, אני שמתי לב ברקע פה, מה שעלה, זה שבעצם הם מעלים איזשהו קונטיינר על הענן ובעצם מתחברים אליו. אז בגדול, אם אני מבין את זה נכון, בעצם שני הצדדים מתחברים לאיזושהי אפליקציה שעכשיו פרוסה בענן ועושים שניהם remote debugging. אבל זה רק הנחה שאין לי איזה משהו רשמי על זה. אבל בכל זאת זה משהו שיכול להיות מאוד מאוד מעניין. ונראה לאן זה יתפתח משם. הרחבה אפשר להגיד לדבר הזה, למרות שלא רואים את זה באופן רשמי, זה משהו שנקרא Visual Studio Connected Environment for AKS. AKS זה ה-Azure Kubernetes Services. בגדול מה שזה מאפשר, זה משהו מאוד מאוד נחמד. נגיד שיש איזושהי אפליקציה שפרוסה עכשיו בענן, ספציפית בקוברנטיס, ויש לי כאן אוסף של סרוויסים. הרבה פעמים מה שקורה זה שאם אני רוצה עכשיו לתחקר ולדבג את זה אצלי על המכונה, אני אצטרך להקים או איזושהי סביבה אצלי שכוללת את כל אותם סרוויסס ואת כל אותם אפליקציות, או שאני אצטרך לשנות קונפיגורציה כדי להתחבר לפה. מה שהם בעצם מאפשרים זה שאנחנו נוכל להגיד שאנחנו עובדים מול הסביבה הזאת שרצה בקלאוד, וכשאני אריץ עכשיו את האפליקציה, הם ייצרו איזשהו קונטיינר שיעלה עכשיו לקלאוד ויתחבר לאותה סביבה מהצד, כאשר אני מחובר לצורך העניין לאותו קונטיינר, לאותו סרוויס, שבמקרה הזה לצורך העניין זה נגיד זה ה-reservation, אז יש לי פה עוד אינסטנס של ה-reservation שהוא שלי, ואני אוכל לדאוג שקריאות מסוימות שיגיעו, או באחוז מסוים, או על פי הדר מסוים, או כל מיני דברים אחרים, יוזרם בתוך המערכת מכאן. הרעיון הוא שכל שאר הסרוויסים שאני רוצה לפנות אליהם ולהשתמש אליהם, שנמצאים פה בתוך הרשת הזאת במצב סגור, אני עדיין חשוף אליהם כי אני רץ באותה רשת. אז דאטאבייסים או סרוויסים נפרדים, אני לא צריך לטעון אצלם, אני פשוט משתמש במה שכבר deployed, ואני יכול לעשות את הדיבאגינג אצלי על המכונה. אני השתתפתי בפריוויו של הדבר הזה, וזה באמת נחמד, לא מושלם עדיין, אבל בהחלט מאפשר לעשות את הניסיונות האלה במהירות. אפילו מאפשרים
תוך כדי שאני משנה את הקוד אצלי לוקאלית, אוטומטית זה כבר ישתקף בקלאוד. ואתה לא צריך לעשות עוד פעם דיפלוי, זה פשוט יהיה אוטומטי. אז זה עוד משהו נחמד, שאני מניח שבשביל לעשות את הדיבאגינג, את הלייב שייר שראיתי מקודם, הם עושים משהו דומה. עוד חידושים היו בכל הנושא של VSTS, שמקבל בוכטה של שינויים. הדברים שלדעתי הכי מעניינים, זה היכולת לעשות פורק. פורק, למי שמכיר, היה בגיטה בימין ימינה. החלטתי לקחת ממש רפוזיטורי שלם, לעשות לו פורק, שזה כולל את כל הברנצ'ים שלו, את כל ההיסטוריה שלו, את כל הדברים שהיו על הרפוזיטורי המקורי. ב-VSTS לא הייתה כזאת אופציה. החלטתי תמיד לפתוח עוד ברנץ', אבל זה לא להעתיק באמת את הרפוזיטורים בצורה מנותקת. ועכשיו ב-VSTS אני אוכל לעשות את זה גם כן על רפוזיטוריז פרטיים שלי. כך שתוכניתה נוסף יכול לקחת את זה ולעשות את השינויים שלו בלי להיות בכלל קשור לרפוזיטורי המקורי. וזה יכול להיות גם כמאוד מאוד שימושי. ודבר נוסף שהוא מעניין, זה בעצם מראה את הבגרות של גיט בעולם האנטרפרייז. היום למשל כל הפיתוח במייקרוסופט הוא רץ על גיט. במייקרוסופט הגיעו למצב בעייתי שלמשל הקוד בייס של ווינדוס, שיש לו 3.5 מיליון קבצים ו-270 ג'יגה של קונטנט, אי אפשר באמת לעבוד בגיט בצורה הזאת. זה בעצם לא, אף פעם לא היה דיזיין לעבוד עם כזאת כמות של נתונים. לדוגמה, הם אומרים שלקח להם לעשות צ'קאוט, לקח 3 שעות, ולעשות סטטוס לקח לפחות 10 דקות. זה היה צריך לרוץ באמת על כל הסביבה כדי לעשות את זה. מה שהם יצרו זה סוג של וירטואליזציה, שאפשר בעצם, מבחינת גיט, הוא לא באמת מוריד את כל הקבצים לתוך הרפוזיטורי הלוקלי, אלא הוא רק מוריד איזשהו דאמי פייל כזה, ורק ברגע שצריך הוא יוריד את הקובץ עצמו. אז הוא כן יודע לנהל את כל הדבר הזה, ורק ברגע השימוש הוא יעשה את ה-lazy load הזה, ואז הוא יכול גם על מסות מאוד מאוד גדולות של קבצים, לעבוד בצורה יעילה, בדיוק אותו דבר. עכשיו זה איזשהו דרייבר, הוא כבר נכנס לתוך גיטאפ כבר אמרו שהם מכניסים אותו, ב-VSTS הוא כבר נמצא, זה יצא כבר כאיזשהו סטנדרט שכולם יכולים להשתמש בו. לא משנה שום דבר מבחינת היוזרים, זה משהו ברמה יותר פנימית, וזה גם כן מעניין, כי אני יודע שכל מיני אנטרפרייז היה להם בעיה עם הדבר הזה, בעבודה עם גיט, כי הם גם שומרים קבצים בינאריים או דברים כאלה, שזה העלה את המסה שלהם. אז לפחות בעולם הזה זה ייצור פתח להכניס גיט בסוף קונטרול אחרים שנועדו יותר לעולם של האנטרפרייז הזה. מה זה אומר לגבי הניהול סורס של מייקרוסופט? TFS? TFS הוא עדיין קיים, מייקרוסופט כבר לא משתמשת בו כדי לנהל את הקוד שלה. כמה עוד חצי שנה יש לנו לעבוד עם זה? לא, הוא קיים לעד, אין סיבה. אין סיבה שיורידו אותו. ה-VSTS עדיין תומך... אז למה למשל הם עוברים להגיד? יותר טוב. כי גיט יותר מוצח בעבודה על פיצ'ר ברנץ' של באג ברנץ' בצוותים מבוזרים. לגיד יש הרבה יכולות שמאוד עוזרות לו, בטח ביצירה של ברנצ'ים. הוא יותר טוב להרבה עולמות של פיתוח. ב-VSTS לפחות ככלי, תומך בו בילטין גם כן. האם TFS עצמו יעלה? זו לא תשובה שאני יודע לענות עליה. אולי כן ואולי לא, זה כמו להגיד, אז מה יקרה עם SVN, סאב-ורז'ן או CBS או כל דבר אחר. וגם כן באותו עולם, ועדיין נמצאים בשימוש. יש כאלה שעדיין מעדיפים להשתמש בהם. אי אפשר לדעת מה יהיה. אתה עדיין עובד עם ה-TFS? אני עובד עם בל. המוצר הראשון של מייקרוסופט. לא, פתחתי. כמו שלמדת VSS. טוב, עוד דבר שאנחנו רואים הרבה את הצורך ליצור פייפליין DevOps מקצה לקצה. הרבה ארגונים רוצים לעשות את זה. מייקרוסופט הוציאו כחלק מהארגונים שלהם לאז'ור, משהו שנקרא DevOps Project, חיפשו בין היבריד בין אז'ור ובין VSTS שהוא אונליין. בעצם מאפשר להקים אפליקציה, לבחור איזה טכנולוגיה שרוצים, אפילו Java נמצא פה, ומאחורי הקלעים זה בעצם ייצור את כל הסביבת VSTS, ייצר את כל הפייפליין של ה-DevOps, וידע בעצם לרכז את כל מה שהייתם רוצים מבחינת deployment לאז'ור. זאת אומרת, אני יכול להגיד, הפרויקט הספציפי הזה שהוא ב-Java, אני רוצה בסוף שהוא יפרס על Web Application, Windows או Linux, בלי שאני צריך לעשות את כל הקונפיגורציה, מאחורי הקלעים זה כבר ייצר עבורי את ה-VSTS, את
כל ה-build machine, את כל ה-build scripts, את כל ה-deployment scripts, את כל העניין של לחבר אנליטיקות עם application insights, לנטר את הדבר הזה, כך שאני כבר בצורה מאוד מאוד מהירה יכול ליצור אפליקציה אם היא נפרסת לאז'ור, ולא משנה באיזה טכנולוגיה ובאיזה סביבה אני עובד. הרבה הכרזות היו בעולם של AI ודאטה, Machine Learning. אני לא אכנס לזה יותר מדי עמוק, אבל תהיה לנו הרצאה על העולם של AI אחר כך. כמה דברים, מי שרוצה, שמתי גם את הלינק, אני אחר כך אשתף לכם את כל המצגת הזאת. מייקרוסופט הוסיפה איזשהו extension ל-Visual Studio, נקרא Visual Studio Code Tools for AI, שמאפשר למי שרוצה להתחיל להיכנס ל-AI ולעבוד עם AI, לרכז את כל ה-resources שקשורים לפרויקט הזה ולנטר את הג'ובים שמריצים, אז יש את הטול הזה שיודע לספק את זה. הם גם יצרו אתר של לימוד על AI, הוא מאוד מאוד נחמד, יש המון המון תוכן, כל מיני קורסים בחינם וכל מיני עזרים בחינם כדי ללמוד את כל עולמות ה-AI שהם באמת ענקיים. ומעבר לזה, הם מאוד מאוד עכשיו בקטע של להנגיש את העולמות של AI לעולם הרחב, ציבור הרחב. אז גם יש סרוויסס שנותנים לנו לעשות דברים של AI בלי לדעת אפילו את הדאטה סיינס מאחורה או כל לא צריך PhD בשביל זה, בין אם זה לעבוד עם Machine Learning, שזה מעין דיזיינר, שאנחנו יכולים ממש לשים את אותם קוביות שעושות כל אחד את האלגוריתם שלו, או Cognitive Services שיכולים לתת לנו שירותים כמו זיהוי שפה, זיהוי תמונה, בלי לכתוב כמעט קוד. כל הדברים האלה יצאו ב-General Availability, כך שאפשר להשתמש בהם גם בפרודקשן בלי בעיה. הם יכירו מאוד את כל ה-Infrastructure, מי שרוצה לכתוב דברים בספארק, להתחיל לעשות BI מעל SQL Server, מעל Hadoop, כל הדברים האלה באז'ור מאוד מאוד נגישים. אפילו כשיוצרים עכשיו פרויקטים של ספארק או Hadoop בתוך אז'ור, מקבלים מה שנקרא נוטבוק, שאתה ממש יכול להריץ צעד אחרי צעד, אוסף של דוגמאות, וזה ממש מלמד אותך צעד אחרי צעד איך לעשות את כל הדברים האלה. עכשיו, זה יכול להיות בפייתון, זה יכול להיות גם בסקאלה. הולכים גם בפייתון גם בסקאלה, ולדעתי גם יכול להיות שגם בג'אווה. אבל כן, אתה יכול להריץ את כל הפייתון נוטבוקס או נוטבוקס אחרים, הם תומכים בכל הפלטפורמות האלה, ויש אפילו ספרים שיצאו והם נכנסו בחינם לפה, אם אתה רוצה בעצם ללמוד לפי הספר ב-Machine Learning או ב-BI, להיכנס ולהריץ את זה ולקבל את כל הקונטנט וכל הדמות כבר בלתי. יש לנו מאוד מאוד ואוסף של טולים שעושים את כל העבודה הזאת הרבה יותר פשוטה. הרבה מזה בשביל להנגיש את הנושא הזה. אז אנחנו נראה הרצאה על ההרצאה הבאה בעצם. מה מבחינת העלות של הדברים? זה עובד מול האז'ור, כמה הם דורשים? זה משתנה, זה נורא תלוי מה אתה עושה. זה משהו שהוא כלכלי לאנשים שירצו לתת. בבוט פריימוורק לדוגמה זה $0.50 ל10,000 מודעות שאתה שולח לבוט. תראה, זה מאוד מאוד משתנה. היתרון בגדול זה שאם יש לך משהו שצריך לעשות עבודה מסיבית שקשורה ל-Machine Learning או לאיזושהי אנליטיקה, אבל אתה לא מריץ את זה כל היום, כל הזמן, להריץ קלאסטר, להריץ את הג'וב ואחרי זה לסגור אותו, נגיד, אתה מריץ את הדבר הזה שעתיים, אז העלות של הדבר הזה יכולה להיות יחסית קטנה. כמובן שאם אתה תריץ את הקלאסטר המלא 24 שעות נון-סטופ, יכול להיות שפה, שוב, אני אומר יכול להיות, כי זה נורא תלוי, גם לתחזק שרתים זה עולה הרבה כסף, אבל יכול להיות במקרים כאלה שאתה תחשוב על האופציה של לתפוש בעצמך. אתה כן יכול לשחק עם הקלאסטרים מבחינת הסוגי מכונות, לקחת מכונות גדולות, מכונות גדולות, יותר זיכרון, יותר סטורמנט, אבל בטח בשלבים שמישהו רוצה עכשיו להיכנס לזה, להתקין עכשיו קלאסטר של הדוק ולהריץ עליו עכשיו ספארק, זה משהו שרק להקים את זה, אפילו מקומית זה הרבה זמן. פה אתה בכמה דקות יכול להרים את הקלאסטר ולהתחיל לעבוד איתו. אבל תמחור זה משהו שבענן אי אפשר לצפות. יכול שאני אגיד לך עכשיו משהו ומחר זה ישתנה לגמרי. אגב, היום הם מחייבים אותך פר סקנד. פר שנייה. אז מה נמדד פר שנייה? זה כבר לא נמדד ברזולוציות של שעות או משהו כזה. C# 7.2 ו-8. אז כמה דברים נחמדים שקורים פה.
קודם כל שאלה, איזה access modifiers יש לנו ב-C#? מי זוכר? אני פרוטקטד, ועכשיו יש לי חדש. לא, יש גם אינטרנל פרוטקטד. אז כן, אז באמת יש לנו public, private protected שכולנו מכירים, אינטרנל, לא יודע אם מכירים או לא, אבל מאפשר לנו בעצם גישה ברמת האסמבלי עצמו. protected אינטרנל מאפשר או באסמבלי עצמו או למי שיורש. ועכשיו יש לנו משהו חדש שזה נקרא private protected, שבעצם אומר, האקסס הוא רק ברמת האסמבלי עצמו, אבל רק לטייפים של מורשים. אני לא יכול בעצם לרשת מהקלאס אם אני מחוץ לאסמבלי ועדיין לקבל גישה. אז מבחינה הזאת, הדברים האלה בעיקר נועדו בשביל שנקרא maintainability של הפריימורק. אם אתם עושים עכשיו איזשהו library, ונגיד, עשיתם את הדברים בפאבליק ומישהו ישתמש בהם, ומחר תוציאו גרסה חדשה ותעשו שינוי, אז אתם לא יכולים לשנות את הדברים של פאבליק. כנ"ל אם זה היה משהו שהוא protected internal, כי יכול להיות שמישהו יירש מכם, הוא לא שייך לפקט שלכם. private protected בעצם נותן לנו איזשהו משהו כזה להגיד, זה רק לטובת ה-library שלי. זה בעיקר המוטיבציה מאחורי הדבר הזה. אז זה מעניין. אגב, מה שמעניין, הדבר הזה היה קיים ברמת ה-IL עצמו, עוד לפני המון זמן, עכשיו בעצם חשפו אותו ברמת ה-C# עצמו, ברמת השפה. עוד דבר שאנחנו רואים עכשיו שמתחיל להיות יותר ויותר, זה כבר הנושא הזה של immutability ולעבוד עם דברים שהם יותר concurrent safe. אחד הדרכים להשיג את זה, זה ליצור טייפים שהם read only. אז אנחנו מקבלים עכשיו את ה-keyword read only גם האבסטרקטים. בעצם אם אני אעשה עכשיו את האבסטרקט הזה והקלטתי עליו read only, אני לא יכול לייצר פה סטרים, ואני לא יכול לפנות לתוך הדיס, לתוך האלמנטים הפנימיים שלי דיס כדי לעשות שינוי, אלא אם כן זה בקונסטרקטור. בעצם אני יכול לייצר פה איזשהם טייפים שהם immutable, כי אחרת, אם אני אעשה עכשיו את הסטר הזה, אני אקבל שגיאות קומפילציה שיגידו שהאינסטנס הזה, הפרופרטיז שלו הם ברמה שהם read only, אני לא יכול לעשות את זה. והרחבה נוספת אנחנו מקבלים לעולם הזה של read only, זה read only arguments. דוגמה כאן, אם יש לי פה את הקוד הזה, יש פה מתודה שקוראים לה add, מקבלת משהו שהוא נקרא mutable point, זה איזשהו point x ו-y. אני לא יכול לדעת, כמי שמשתמש במתודה הזאת, עם הפוינט אחד הזה שהעברתי פה, הפוינט 2, האם הם יעברו שינוי בפנים. כלומר כאן, ה-add הזה עשה משהו לא יפה ושינה את ה-x ו-y של פוינט אחד, ואותו הוא יחזיר. אם אני רוצה להיות אקספליסיט לגבי הכוונות שלי כמי שכתב את המתודה, שאני לא הולך לשנות את הארגומנטים שאני מקבל, אנחנו עכשיו יכולים להוסיף את ה-keyword in, ועכשיו הקוד הזה שעשיתי, יקבל שגיאה ברמת הקומפילציה, שיגיד שאני לא יכול... התעקשו לא לקרוא לזה קונסט. התעקשו לא לקרוא לזה קונסט. התעקשו לא לקרוא לזה קונסט. זה שוב בכיתה 2 או 8? מה זה? זה שוב בכיתה 2. אני חושב שזה ב-7.2, אבל הבא שאני אעלה זה כבר 8. אז עכשיו אני אהיה חייב לייצר משהו שהוא הרבה יותר נקי ולעשות באמת, כדי שזה immutable לייצר טייפ אינסטנס חדש שבעצם כולל את השינוי. אז אחת הבעיות שאנחנו הרבה פעמים חווים זה בעצם אותה בעיה של non-reference exception. למשל, אם אנחנו מסתכלים על הקוד הספציפי הזה, כן? מישהו מזהה בעיה בקוד הזה? מה זה? אנחנו לא יודעים את זה גם. יפה, הבעיה בעצם שהפרינט עם קפיטל הזה, אני לא ממש יודע מה הוא הולך לעשות, ואם במקרה הוא הולך לעשות משהו כזה, כן? והסטריגים שלי, אני מאתחיל אחד מהם לנאט, בעצם אני אקבל פה non-reference exception. וזה משהו שאנחנו לא יכולים להגיע אליו, הרבה פעמים עד שאנחנו לא מריצים באמת קוד, ומגיעים ספציפית למקרה הזה, וזה לא טוב. אנחנו מכירים מעולם ה-value types את היכולת להגדיר nullable, להגיד, הטיפוס הזה הוא value type, אבל אני מאפשר לעשות null, ועכשיו מה שאנחנו מקבלים זה את האפשרות להגדיר nullable reference type. למעשה, אתם צריכים להתקין היום איזשהו extension, כי זה עדיין לא יצא רשמי בתוך השפה, ומהרגע הזה אתם יכולים להגיד שהדיפולט יהיה שכל ה-reference type הם not nullable. ולכן, אם
אם עכשיו אנחנו נסתכל, למשל כאן, כדי להגדיר משהו שהוא יכול לקבל נעל, למשל middle name, זה לא משהו שאני מחייב בשם של בן אדם, אני יכול לשים את הסימן שאלה, בדיוק כמו שעשינו עם nullable value types, ועכשיו, אם אני אנסה להציל את הכונן, עכשיו כמו פה, הקומפיילר ייתן לי שגיאה. בדיפולט זה לא מוגדר כארור, זה מוגדר כוורנינג, אתם יכולים להפוך את זה לארור, ואז כל הדברים שהם בלי הסימן שאלה, הם לא יכולים לקבל נעל, והדברים שעם הסימן שאלה הם יכולים לקבל נעל. כנראה שאם תעשו את הדבר הזה על הקוד הקיים שלכם ותגדירו את זה כארור, אתם לא תצליחו לבנות כלום. בגלל זה כרגע הם את זה כוורנינג, ועליכם האחריות כרגע ללכת ולהסתכל, כי יכול להיות שנתחבר לכם שם איזשהו באג. אבל זה משהו מאוד מעניין שעכשיו נכנס. הדבר האחרון שאני אדבר עליו, שזה שני טיפוסים קטנים, אבל שכנראה יעשו המון שינוי, זה הטיפוסים ספן של T וממורי של T. לדוגמה כאן, הקוד הספציפי הזה זה קוד שעושה איזשהו פרסינג. אני מעביר לו איזשהו אינפוט שזה שם, פסיק, ועוד איזשהו שם, ואני רוצה לקחת מתוך הסטרינג השלם, לקחת את השם הפרטי ואת השם המשפחה. כמה אלוקציות של סטרינג יש לי כאן? אז יש לי בעצם 3 אלוקציות אם אנחנו לוקחים גם את זה בחשבון. הסיבה היא שסטרינג, כמיוטבל טייפ, כמו שאני עושה על הפעולות או סאב סטרינג, הוא מייצר איזשהו סטרינג חדש. עכשיו, אלוקציות זה לא דבר רע בפני עצמו, אבל כשיש המון אלוקציות של טיפוסים קטנים שלא יחזיקו הרבה זמן מעמד, אנחנו בעצם מתחילים לעשות השפעה, הרבה לחץ על ה-garbage collection, ובמקרים מאוד קיצוניים זה יכול מאוד להשפיע על הפרפורמנס של האפליקציה. ובעצם אם אנחנו מסתכלים פה, כל מה שרציתי זה לקחת רק חתיכה מתוך הסטרינג השלם. אז הטיפוס ספן וגם הטיפוס memory, מה שמאפשרים לנו זה בעצם איזשהו מעטפת שהיא type safe מבחינת ה-managed code, וגם היא מאוד מאוד פרפורמנט, שבעצם כל מה שהיא מכילה זה את הפוינטר ואת האורך. אבל זה יאפשר עכשיו לעשות עליו פעולות שלא דורשות לעשות בעצם את האלוקציה החדשה. דברים כמו עבודה מערכים ובאפרים, דברים כמו סטרינגים. בעצם אם אני מחליף את הקוד שלנו מקודם עם הקוד שמשתמש בספן, אני עכשיו יכול להגיד שאני משתמש במתוד הסלייס, וכל הטיפוסים, הפרסרים ומתודות שיש לנו בדוטנט הסטנדרטי, שעובדות עם טקסטים ועובדות עם ערכים, מקבלות עכשיו את התמיכה בדבר הזה. ובעצם אנחנו נוכל להריץ קוד שעושה עבודה על חלקים שהם רציפים בתוך מערכים מסוג כזה או אחר, בלי בעצם ליצור את האלוקציות האלה. עכשיו, אם ניקח את המקרה הזה בצורה קיצונית, דברים כאלה יכולים להגיע מבחינת ביצועים, ואני מוריד אלוקציות, יכול להגיע לכמה עשרות אחוזים של שיפור ביצועים בלונג-רן. תחשבו עכשיו שכל הקוד הפרימיטיבי והלואו-לבל של דוטנט עכשיו משתנה לדבר הזה, ותארו לכם שפתאום בלי לעשות כלום כל האפליקציות שלכם, פתאום יהיו מהירות בעבודה מסיבית פי 2 או פי 3. זה מאוד תלוי במקרה. יש כל מיני תוספות ואקסטנשנים שהתווספו כדי לעשות עבודה על הרציפים האלה, כמו לייצר סטרינג חדש על ידי לעבור על סטרינגים אחרים ולקבל גישה ישירה בתוך הבאפר הפנימי של הסטרינג. כמובן בצורה שעדיין טייפ סייף, כי כמובן אני לא רוצה לשנות סטרינג אם מישהו משתמש בו, וספן ו-T יודעים לתת את זה. ההבדל בין ספן לממורי זה שספן הוא קצת כמו value type מבחינה הזאת, אפשר רק ליצור אותו על הסטאק. הוא נועד עבור מקרים שאני בעצם לא רוצה לשמור את הערך כמשתנה, אני לא רוצה לעטוף אותו באיזשהו closure, נגיד ב-delegates או משהו כזה. memory של T הוא קצת פחות יעיל, אבל הוא מאפשר לי עכשיו לשמור את ה-memory של T בתור איזשהו פיד, או אם אני רוצה לשים אותו בתוך איזשהו lambda expression, אני מוכן לעשות את זה. אני קצת פוגע בביצועים, אבל אני עדיין משפר ביחס למה שהיה קודם. אז אלה שני טיפוסים שכנראה יעשו מהפכה מאוד מאוד גדולה מבחינת השיפורי ביצועים בדוטנט. מה זה יותר אומר מהשיטה הישנה? השיטה הישנה הייתה יוצרת עוד אלוקציה. זאת אומרת, היה עוד אובייקט שה-GC היה עושה. עכשיו, תחשוב שאתה עושה פה הרבה ניתוחים של טקסט, ומייצר המון אובייקטים קטנים. אתה יכול להגיד על הפעמים, זה אומר שה-GC שלך, כשהוא ירוץ, הוא צריך עכשיו לעבור על כל הדבר הזה. והמון רפרנס טייפ
מעייפים את ה-GC בתוקים, וזה יכול לגרום לבעיות אחרות. סתם לדוגמה, יש לא מעט מקרים על טרנזקציות שנסגרו לפני הזמן, בעצם יצאו עם אקספשן, בגלל שבדיוק היה GC באמצע של טרנזקציה ארוכה, וזה פשוט הרס דברים רוחביים. ספן עושה פיקס? מה זה? ספן עושה פיקס? ספן הוא בעצם מה שנקרא רף לייק. כמו שהיה לנו... אבל הוא עושה פיקס בתוך הסרט, בגלל שהקונטקסט שלו מוגבל ללוקיישן של בלוק. סביר להניח שהוא עושה פיקס במקום לעשות רפרנס. הוא לא עושה רפרנס, הוא עושה פיקס. הוא רף לייק. אז הוא חייב לעשות פיקס, אחרת זה יזוז בזיכרון. מבחינת התוכן עצמו, זה מנג', כן? עדיין. אבל זה בדיוק כמו שאתה מעביר מערך עם רף לתוך... לא, זה לא אותו דבר. אבל זה לא רפרנס של אובייקט, כי הוא יודע לעבוד גם על הטייפים שנמצאים בתוך הסטאר. אחד משתיים, או שהוא מחזיק רפרנס שהוא טרקינג רפרנס, או שהוא עושה פיקס כדי שזה לא יזוז בזיכרון. אני לא יודע אם הוא עושה פינינג לאובייקט. כמעט בטוח הוא עושה פינינג. אני לא יודע אם הוא עושה פינינג. אני חושב שזה אחד ההבדלים בין ספן לממורי. ממורי מחזיק רף. ממורי מחזיק רף, וספן כמעט בטוח עושה פיקס. או מונע GC. שהוא רף לייק. או מונע GC עושה. אבל תזכור, במקרה הזה של ספן, אתה יכול להריץ אותו רק בתוך קוד שהוא לא נתן בדלגייט, שהוא לא נמצא להיט, שהוא לא אומר דברים האלה. אז מהבחינה הזאת זה בדיוק כמו שהעבירו רף לתוך ארגומנט. נכון. האם הרף עשה פיקס? אני לא חושב שהוא עשה פיקס. הרף לא עושה פיקס. אז זה אותו דבר מהבחינה הזאת. וממורי הוא כן רפרנס, הוא כן מוסיף לפני רפרנס. ויש מאמר מאוד נחמד של סטפן טוב, שבעצם מסביר את כל מה שקורה שם מבחינת אימפלמנטציה. עוד שאלות? סבבה. אז זה בקצרה הדברים המעניינים שאני בחרתי להראות. דיברנו על כל מיני חידושים שמייקרוסופט חשפה לדבלופרס ולדבו, קצת על העולמות האלה של AI ודאטה, והחידושים ב-C# 7.2 ו-8, ויהיו עוד כאלה שייכנסו, זה עכשיו בעבודה ושום דבר עדיין לא סגור, אז עוד פיצ'רים ייכנסו עוד לשפה. וזהו, אלה הפרטים שלי, מי שרוצה ליצור איתי קשר. ועכשיו נקבל את עמי.